אוקיי, אז אנחנו ממשיכים לדבר על מסלול העיכול, כן? דיברנו על הקיבה, על הוושט, על הפה, על הוושט ועל הקיבה. בעצם אמרנו כל אחד מה התפקיד שלו, מה הוא עושה, איזה סוגי פירוקים וכן הלאה. ובעצם אחרי הקיבה אנחנו מגיעים אל הטריסטריון. כן? הטריסטריון הוא ממש ההתחלה של המעי הדק, כן? אנחנו רואים פה זה הקיבה, ואיך שהצינור הזה מתחיל, בעצם להתחלה הזאת אנחנו קוראים טריסטריון. והוא חלק ייחודי למעי הדק, כי בעצם הוא מנקז אליו הרבה מאוד איברים אחרים. יש לנו פה הרבה איברים אחרים בסביבה, שהם בעצם לא חלק מהצינור, אתם רואים, האוכל לא עובר דרך הלבלב, אבל עדיין הלבלב הוא חלק מהמערכת, והוא בעצם עוזר. מה שקורה בעצם, פה יש לנו כבר ריכוז של כל האנזימים, גם שאלנו בהתחלה וגם אנזימים נוספים שמגיעים משאר האיברים, והם בעצם אחראים על הפירוק הכימי. עכשיו זה כבר יש לנו אך ורק פירוק כימי, מכאן והלאה אין יותר פירוק מכני. רק האנזימים עושים עכשיו את העבודה, אין יותר עבודה של שרירים, ובעצם יש לו, אתם רואים את האזור הזה, כן? וכאילו את הקיפול הזה, כן? בצורת C, והוא בעצם יכול להיות בין הרבה מאוד איברים שמחברים. אז מה הוא עושה? קודם כל, האוכל שהגיע אלינו מהקיבה, הוא היה מאוד מאוד חומצי. הקיבה הייתה חומצית בשביל, אמרנו, להרוג חיידקים ווירוסים כאלה, ולכן הדבר הראשון שהטריסטריון צריך לעשות, זה קודם כל להוריד את רמת החומציות, לעשות את זה למשהו שהוא יותר ניטרלי, כדי שזה לא ימשיך לפגוע באיברים שלנו. כל האנזימי עיכול בעצם מגיעים מהלבלב, מהכבד, מהקיבה, והם בעצם מתרכזים אל הטריסטריון. גם הנוזל מרה מגיע בעצם מכיס המרה, ובנוסף יש גם הפרשה של הורמונים. אנחנו בעיקר מתרכזים באנזימים, פחות דיברנו על ההורמונים, ובעצם הם כולם מתרכזים ומגיעים אל הטריסטריון. אז בעצם אמרנו שהטריסטריון מחובר גם ללבלב, שהוא מקבל ממנו אנזימים, גם לקיבה, שממנה מגיע המזון, וגם לכיס המרה, שבעצם גר את המיץ מרה, ובעצם גם אל הכבד, כן? גם הכבד מייצר חומרים שמפרישים ישירות אל הטריסטריון שלנו, ואמרנו, הוא בעצם האיבר הרביעי, ופה אנחנו מתחילים כבר אך ורק את הפירוק הכימי. שאלות על הטריסטריון. אוקיי. אז בואו נדבר קצת על מה קורה מסביב לטריסטריון. אז אמרנו, יש לו את הכבד. הכבד יש לו המון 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 תפקידים, כן? והוא בעצם, מעבר לזה שהוא מייצר אנזימים, הוא בעצם גם מטפל במזון אחרי שהוא מתעכל. כלומר, עכשיו אנחנו סופגים את המזון, התחנה הראשונה זה יהיה דרך הכבד, והכבד בעצם עושה שם הרבה מאוד תהליכים, אנחנו לא ניכנס לכל התהליכים, לכל היצירת שומן, פירוק שומן, כל הדברים האלה, זה באמת אפשר לעשות שיעור שלם אך ורק על הכבד, אבל מבחינתנו צריך להבין שהמזון בעצם מגיע אל הכבד אחרי מערכת העיכול, אוקיי? משם בעצם הוא ממשיך הלאה, והכבד יעשה כל מיני תפקידים שונים. חלק מהתפקידים זה, אמרנו, הנושא של ייצור המיץ מרה, כן? הוא מייצר את מיץ המרה ואליו הוא שופך, ואמרנו שבעצם הכבד הוא ממש מסנן את הלות, הוא לא איזשהו איבר ספציפי, ולכן זה גם איבר שיכול להתחדש, אנחנו יודעים שאפשר לעשות השתלת כבד, מי שיכול לתרום חלק מהכבד שלו, והכבד עצמו יתחדש, בעצם גם בגוף של התורם וגם בגוף של המשתל, וזה בעצם תכונה ייחודית של הכבד עצמו, דבר מאוד מאוד חשוב, אבל שוב הוא לא חלק מהצינור, המזון לא עובר בו צינור העיכול, אלא מגיע אליו בסופו של דבר, אוקיי? אתה יכול לעשות דרך המחשב? כן. ומה שקורה, בעצם אמרנו, חלק מהמזון נאגר וחלק נשאר. אז זה בעצם התפקיד של הכבד מבחינתנו. שאלות עליו? אוקיי. אז הכבד אמרנו מייצר את מיץ המרה, ובעצם הוא נאגר בתוך הכיס. אמרנו, התפקיד המרכזי של מיץ המרה, הוא בעצם מפרק את השומנים. עכשיו, הוא לא מפרק אותם בצורה כימית, מה שהוא עושה, הוא פשוט גורם להם להפוך לטיפות יותר קטנות. אמרנו, הרעיון של כל מערכת העיכול זה להגדיל שטח פנים, כן? כדי שהאנזימים יעבדו, צריך שהחומרים יהיו כמה שיותר קטנים,
ולשומן יש בעיה להתפרק, כי שומן לא מתפרק במים, הוא נשאר בצורה של טיפות. ופה מגיע התפקיד של מיץ המרה, הוא בעצם מפרק בעזרת המלחים שבו, הוא מפרק אותם לטיפות יותר קטנות, ואז בעצם תהליך הפירוק הכימי יכול להתרחש. Okay? אז מיץ המרה הוא בעיקר מחומצות מרה, okay, לא צריך לדעת את ההרכבים וכל הדברים האלה, בעיקר את התפקיד עצמו. אמרנו, התפקיד המרכזי שלו זה בעצם פירוק שומנים, מה שאנחנו רואים פה בתמונה הזאת. שאלות על התהליך של מיץ המרה? אוקיי. אז אמרנו, זה איבר מאוד מאוד קטן, מחובר בעצם לכבד, וממנו הוא בעצם נשפך אל הקליסטריון. ואמרנו, יש את העניין הזה שבעצם אפשר להוציא את כיס המרה, כן? אפשר, יש פה בעיות, בעיקר משי אבנים או דברים כאלה שנאגרות שם ופוגעות, אז אפשר להוציא אותו, כי הוא בעצם, הוא לא מייצר את המצמרה. ייצור מצמרה עדיין יהיה פעיל בכבד, אבל זה אומר שעכשיו אני יכול לאכול פחות שומנים, כי ההתמודדות שלי עם שומן היא פחות טובה. אבל זה לא איבר שהוא קריטי וחיוני נניח, כמו כבד. בלי כבד אי אפשר לחיות, בלי כיס מרה, מסתבר שכן. אוקיי, שאלות על כיס המרה? נמשיך. אז הלבלב הוא בעצם האיבר השלישי התומך, וגם הוא איבר שבעצם מפריש אנזימים. אוקיי? הוא לא מעכל את המזון, הוא מפריש אנזימים, ושוב, הוא, אתם רואים, ממש צמוד אל הטריסריון, זה הלבלב שלנו, האיבר הצהוב הזה, ממש יושב בתוך הכיס הזה, וככה בעצם הוא מעביר אליו, כן? מאוד מאוד קרובים אחד לשני, בעצם יש פה את כל התאים האלה, הם תאים שמייצרים אנזימים, והם נשפחים אל הטריסריון. יש ללבלב עוד כל מיני תפקידים, אבל אנחנו בעיקר מתרכזים בהקשר של מערכת העיכול, ואמרנו שבעצם יש לו את הצינור, כן, שעובר ממש מהזנב לאורך הכל, ובסופו של דבר נשפך אל הטריסטריון. כלומר, התפקיד המרכזי של הלבלב הוא ייצור אנזימים, כן? ולכן הוא לא עושה לא פירוק כימי, לא פירוק מכני, כמו שאמרתי, המזון בעצם לא עובר דרכו, איבר תומך. זה בעצם האיבר השלישי תומך שיש לנו אל הטריסטריון. שאלות על הלבלב? אוקיי. אז אחרי שעברנו את כל התהליך הזה של הטריסריון וכל מה שהגיע אליו, אנחנו בעצם ממשיכים אל המעי הדק. המעי הדק הוא בעצם מסיים את תהליך העיכול, והתפקיד המרכזי שלו זה לספור. כלומר, אחרי שפירקנו את המזון שלנו לחתיכות הכי הכי קטנות שאפשר, ממש למולקולות בודדות, אנחנו עכשיו צריכים להעביר את זה לזרם הדם. זה מספיק קטן. וזה מה שהמעיים עושים, אוקיי? אז אמרנו, יש בהם פירוק כימי, כלומר, יש שם נוכחות של אנזימים, אבל באמת הדבר המרכזי זה שפח ענק, כן? שוב, המעי שלכם, אם אני לוקח ופורס אותו, יכול לחסות מגרש טנס. ואיך הוא עושה את הדבר הזה? הוא בעצם עושה את זה בעזרת כל הכפלים והפיתולים והדברים האלה. עכשיו, למה זה חשוב? למה חשוב לנו שבמעי ידע, יש שטח פנים מאוד מאוד גדול. מה, איך זה עוזר לתהליך העיכול? קדימה, למי שיש רעיון? זה נותן זמן להתפרקות. זה מה נותן? זמן להתפרקות. אוקיי, אז בעצם זה נותן יותר זמן למזון לעבור. חשוב מאוד שהצינור יהיה מאוד מאוד ארוך, ולכן זה באמת יעזור, ייתן יותר זמן למזון להתפרק. אוקיי, מצוין. ולמה יש לנו את כל הכפלים האלה, כל הבליטות? מי שזוכר איך זה עוזר? לשטח פנים של המעיים, לא? משהו כזה. זה מגדיל את השטח פנים. זה מגדיל את השטח פנים כדי שאוכל להתעכל מהר יותר. מה את אומרת, מלני? להגדיל את השטח פנים כדי שהאוכל יתעכל מהר יותר, או בצורה טובה יותר. אוקיי. כלומר, מה התפקיד של המעיים? חוץ מלהקל את המזון, מה המעיים עוד צריכים לעשות? להספיג את ה... לספוג אותו ל... לתוך הדם. לספוג את החומרים, אוקיי? עכשיו שוב, אם אני מסתכל על המעיים שלי, אז בעצם אנחנו נותנים להם הרבה יותר מקום, אבל דבר נוסף, אני רואה את הבליטות האלה. עכשיו, מה הבליטות האלה אומרות? דמיינו שעכשיו יש לי פה איזושהי
איזושהי מולקולה, כן? לא משנה כרגע איזה מולקולה, נסמן אותה ב-X, כן? אוקיי, יש לי את המולקולות האלה. עכשיו, אם לא היה לי את הכפלים, כן? אם הכל היה חלק, בצורה הזאת, אז המולקולות היו יכולות להיכנס בצורה הזאת מכאן, הן יכולות להיכנס, אין להן בעיה. אבל אם אני עכשיו יוצר פה את כל הבליטות האלה, אז מה קורה? בעצם עכשיו המולקולות האלו, כן? יש להם כאילו יותר מקום לעבור דרכו. כי עכשיו יכולות להיכנס גם דרך הכפלים. כלומר, הן לא חייבות להיכנס רק מצד אחד, הן יכולות להיכנס מיותר מקומות, כן? זה כאילו אנחנו בעצם נותנים יותר דלתות, כן? תחשבו עכשיו, אתם נכנסים לאיזשהו אולם גדול, דרך כלל אולם גדול, אז יהיה לו דלתות רחבות, או שיהיה לו כמה סטים של דלתות. אנחנו רוצים להגדיל את השטח פנים כדי שיהיה יותר מעבר. ולכן בעצם המעי הדק, אמרנו, הוא מאוד מאוד ארוך, זה בעיקר עניין של לתת זמן, והוא מאוד מאוד מפותל עם דליטות כדי להגדיר את הספיגה. ויש פה כמה דברים, אמרנו קודם כל האורך, זה עניין של זמן, הדופן מגדילה את השטח פנים, ובעצם זה מגדיל את הספיגה אל הדם עצמו. אוקיי? אז זה שני דברים מרכזיים שאנחנו צריכים לזכור על המעי הדק, האורך, אורך שווה זמן, כפלים שווה ספיגה, אוקיי? בליטות שווה ספיגה מהירה יותר, וזה בעצם שתי היתרונות בין המבנה לבין התפקיד של המעי הגס. שאלות על המעי שלנו? אוקיי. אז אחרי המעי הגס, אחרי המעי הדק, אנחנו מגיעים אל המעי הגס. אוקיי? עכשיו, בשלב הזה אנחנו כבר סיימנו את הספיגה של המזון. אוקיי, אם יש לנו מעי דק תקין, כל המזון נספג. כל מה שנשאר כרגע זה כל מה שלא הצלחנו לעכל, ומים. מים עדיין לא ספגנו. אנחנו רוצים שהסביבה תהיה כמה שיותר מימית, ולכן אנחנו שומרים את הספיגה של המים לסוף, לסוף, לסוף. כן, המעי הגס הוא בעצם מבחינתנו השלב האחרון, הוא סופג מים. כן? ואז כל מה שנשאר זה רק מה שלא הצלחנו לעכל, לזה אנחנו קוראים צורה. כן? צורה זה בעצם כל המזון שלא הצלחנו לעכל, ובנוסף יש לנו שם גם נוכחות של חיידקים. רוב החיידקים הטובים או פרוביוטים עבורנו, הם בעצם נמצאים שם, הם יודעים לפרק דברים שאנחנו לא יודעים לפרק, כמו סיבים תזונתיים, הם אפילו יודעים לייצר חומרים. כן? אנחנו ממש ראינו הרצאה שלמה על הקשר בין וירוסים, בין חיידקים ובין תזונה, אני ממליץ לכם לחזור על ההרצאה הזאת לקראת המבחן, זה יכול לעזור לכם. אז יש לנו פה גם את הנוכחות של החיידקים, ובעצם בשלב הזה אמרנו כבר, רוב המזון יתעכל ונספג. אז מה שמגיע למעי הגס, אמרנו זה רק צואה ומים, ולכן המעי הגס לא עושה פירוק מכני ולא עושה פירוק. בשלב הזה כבר אין מבחינתנו תהליכי פירוק של הגוף שלנו. אז זה בעצם המעי הגס, ולכן הוא יחסית קצר, אין לו איזשהו מבנה מאוד מאוד מפותל כמו למעי הדק, יש לו הרבה פחות בליטות כי הספיגה לא צריכה להיות הרבה כל כך יותר יעילה, ובעצם מהשלב הזה אנחנו כבר יוצאים הלאה ומשחררים את הצואה שלנו מהטבעה. וזה בעצם בזאת אנחנו סיימנו את המסלול שלנו בתוך מערכת היום. שאלות על המסלול? אוקיי, אז הנה ככה גם הטבלה שעשינו פה שמסכמת, מראה לנו גם מבחינת התהליכי פירוק, איפה יש לנו פירוק מכני, אמרנו זה רק בפה ובקיבה, ופירוק כימי, אז זה מה שאנחנו בעצם צריכים לזכור, שבפה אמרנו יש לנו אמילז, שהוא מפרק אמילן, שזה פחמימה, בקיבה יש לנו פרוטאז, שהוא מפרק חלבונים, כן? פרוטאין זה חלבונים, ובטריסטריון ובמעי הדק יש לנו בעצם את כל האנזימים, ולכן יש לנו פירוק של כימי של שלושת קבוצות המזון, אבל אין לנו פירוק מכני בכלל, ובמעי הדק אין לא פירוק כימי ולא פירוק מכני. במעי הגס אין לנו לא פירוק כימי ולא פירוק מכני, אמרנו יש שם רק ספיגה של מים. אז זה מבחינת מי מפרק מי, מה מתפרק למה, אז פחמימות בסופו של דבר מתפרקות לאחד סוכר, חלבונים מתפרקים לחומצות אמיניות ושומנים מתפרקים לגליצרול ולחומצות שומן.
אז זה באמת ככה טבלה שמסכמת לנו את כל התהליך. צריך לזכור מה מתפרק בכל תהליך. מה נועה? צריך לזכור מה מתפרק בכל תהליך. כאילו פחמימות, חלבונים ושומנים. מהבחינה הזאת כן. אמרתי, מה שבעיקר חשוב לזכור, שבפה יש לנו המילז, שהוא מפרק המילז, בקיבה יש לנו פרוטאז, שהוא מפרק חלבונים, ומשם והלאה כבר יש לנו הכל. כן, אתם מספרים את המידע, כבר מפרקים הכל. אז לא צריך לזכור איזה אנזימים יש בטריסרון המידע, כי יש שם כבר הרבה. רשימה שאני לא רוצה שתזכרו את הבעלים. עוד שאלות על מסלול המזון? אוקיי. אז דבר נוסף שאנחנו דיברנו עליו בהקשר של מערכת העיכול, זה בעצם הקשר שלה למערכות אחרות, כן? תוכלים, עשינו, אם צריכים לסרטט איזשהו תרשים שמקשר בין מערכת העיכול, מערכת ההובלה ומערכת הנשימה, ומדבר גם על המעבר של חומרים. כן? איזה בעצם חומרים עוברים ביניהם, כולל גם חומרים מהסביבה של אוויר, מזון ותאי הגוף, שהם גם חלק מרכזי. ואני רוצה להראות לכם פה איזשהו תרשים, כן? זה תרשים שאני העתקתי מהספר, התרשים שלכם היו הרבה יותר יפים. אז אם אנחנו מסתכלים על מערכת העיכול, מערכת העיכול בעצם יש לנו מזון שמגיע מהסביבה, נקלט אל מערכת העיכול שהיא אחראית לפרק אותו, אחרי שהיא מפרקת אותו, היא מעבירה אותו למערכת ההובלה, זה בעצם תהליך הספיגה, ומערכת ההובלה מובילה את זה אל התאים. יש לנו פה בעצם כל הרכיבי מזון עוברים אל התאים עצמם. מהצד השני, אם אני מסתכל על הנושא של האוויר, זה קצת מחזיר אותנו לכיתה זין, דיברנו שבעצם אנחנו קולטים חמצן דרך מערכת הנשימה, דרך הריאות אנחנו קולטים, מעבירים אותו אל הדם, והחמצן הזה גם הוא מגיע אל התאים, שהם בעצם משתמשים בו גם לתהליך של נשימה תאית, ופה הם בעצם מייצרים גם פחמן דו-חמצני, וגם הפחמן דו-חמצני צריך מהתאים דרך מערכת ההובלה, להגיע אל מערכת הנשימה, וככה אנחנו בעצם פולטים. אז במערכת הנשימה יש לנו בעצם, אתם רואים, יש לנו כאילו מעבר דו-סיפרי, יש לנו גם חומר שנכנס וגם חומר שיוצא. מערכת העיכול אין את זה, כלומר אין פה, אתם רואים, זה לא שהצואה חוזרת אל הדם ועובר, אין פה את הצואה. מה שיכול להיות לנו פה זה פסול. אבל אם אני רוצה עכשיו מייצר פסולת מתאי הגוף שלי, לאיזה מערכת היא צריכה לעבור? איזה מערכת בגוף שלנו אחראית על סילוק פסולת? שזה לא צואה? מערכת ההפרשה. מערכת ההפרשה, נכון מאוד. אוקיי? בעצם אם הייתי רוצה להוסיף פה, אז הייתי אומר שיש לי עוד מערכת, כן? שים אותה פה נניח, מערכת ההפרשה, ואז בעצם הסולת שהגוף, שהתאים שלנו מייצרים, עוברים אל מערכת ההפרשה, ומשם היא יוצאת אל הסביבה. כלומר, מה שיש לנו פה בעצם זה, כן, פסולת, פסולת שהגוף שלנו ייצר, וזה בעצם פה הפרשה לסביבה, כלומר שתן. אוקיי? מערכת ההפרשה בעצם היא מסלקת את הפסולת שלנו בצורה של שתן. זה הקשר שבעצם למערכת הזאת היא, לשאר מערכות שלנו בגוף, זה קשר שחשוב להכיר, כן? אף מערכת לא עובדת לבד, מערכת ההובלה לא עובדת לבד. יכול להיות שאלה. כן, טל, מה? יכול להיות שאלה על זה? על כל המערכות, כאילו על החיבור ביניהם? תשמעי, בוא נגיד, אני לא... זה לא שאני מבקש ממך לבוא ולסרטט לי את הסרטוט הזה, אבל צריך בעיקר להבין מה הסרטוט הזה אומר. הסרטוט הזה אומר שתי דברים חשובים. קודם כל, שמערכת ההובלה היא מרכזית, כי אנחנו רואים שכל המעבר של כל החומרים הוא דרכה. כלומר, מערכת העיכול, מערכת הנשימה, הן לא שוות כלום אם לא מחוברות למערכת ההובלה. דבר שני, אמרנו, אנחנו רואים בעצם את הקשר בין המערכות. כל המערכות שלנו בגוף הן בעצם קשורות אחת לשנייה, הן לא חיות בנפרד. למערכת העיכול יש הרבה מאוד קשרים למערכת ההובלה, כי היא בעצם בעיקר איתה עם את הקשרת. בעיקר צריך לסבור את הקשרים, לא יותר מעבר לזה. בסדר, חברים, שאלות על הנושא הזה? אוקיי, אז בואו רגע נעצור את ההקלטה כאן.